ועכשיו, במעבר אחד מאוד לסרט תיעודי החושף עבר חסוי לאור מפתיע. האור של סבא וסבתא, עולם של סבא וסבתא בתל אביב, שמקורו בארץ רחוקה. ערב טוב לך, ארנון גולדפינגר. ערב טוב. תודה שבאת. ובכן, ספר לנו קצת על הדרך אל הסרט. לסרט קוראים הדירה, והוא, כמו שהשם שלו, הוא מתחיל בדירה, הדירה של סבא וסבתא שלי, בעצם כבר שנים של סבתא שלי, סבתא שלי חיה שם 70 שנה, מאז שהיא והמשפחה שלה הגרו מגרמניה, ויום אחד היא נפטרה, והמשפחה מגיעה לפנות את הדירה, חושבת שזו מלאכה שתיקח כמה ימים, ומתחילים למצוא דברים שלא תיארנו לעצמנו שנמצא. לא תיארנו ולא שיארנו. אולי נראה את תחילת הסרט כדי שניכנס יחד איתך אל תוך הסרט ואל תוך הדירה. כשהייתי ילד, אהבתי לבוא לפה. פעם בשבוע הייתי חוצה את מרכז תל אביב, עולה 3 קומות, ומגיע לברלין. סבתא גרדה חיה כאן 70 שנה, כאילו מעולם לא עזבה את גרמניה. למרות כל השנים בארץ, היא לא שלטה בעברית, ואני לא רציתי ללמוד גרמנית. אז ישבנו ופטפטנו באנגלית, כאילו אנחנו בבית קפה באירופה, עם אפל שטרודל ושוקולד שוויצרי. כשהתבגרתי חשבתי לעצמי שעל הדברים הבאמת משמעותיים הייתה תמיד שתיקה. את השתיקה הזאת אתם מנסים לפענח אחרי סבא וסבתא, אחרי שהם כבר עזבו את הדירה הזאת. הדירה הזאת הייתה כל הזמן קיימת שם, ואנחנו ביקרנו, זה היה משהו רגיל, אבל דווקא כשסבתא שלי נפטרה, פתאום כל התפיסה של המקום הזה השתנתה לחלוטין. אני בהתחלה חשבתי לעשות סרט את כל הרעיון הזה של מה אפשר ללמוד על אנשים, מהדברים שהם אישרו אחריהם, החפצים שלהם, גם המסמכים כמובן, אבל מהתמונות. אני רציתי לעשות סרט קצר, קטן, שאפילו קצת קונספטואלי, על העניין של התפרקות, התפרקות של זיכרון, של שכחה. אבל אז התחלתי למצוא דברים שלא אפשרו לי להמשיך את הסרט הזה, וטלטלו אותי, ופשוט מצאתי את עצמי כמו איזה מישהו שלא יכול... לא יכול להפסיק פשוט להסתכל ולפשפש בחפצים של סבתא שלו, אתה יודע, זה... אף פעם לא חושב על עצמך שאתה תחטט למישהו בחפצים או במעטפות או במסמכים, אבל זה פשוט קרה. כן, כן, כן. אנחנו לא ניכנס לסודות עצמם, כי אנחנו כמובן רוצים שאנשים ילכו ויראו את הסרט עצמו, אבל לא נראה קטע שבו מתואר תהליך ההסתכלות והפינוי או הבחירה של הדברים בדירה הזאת. תורם של הספרים הגיע. מיכה אדלר, אספן ספרים ויקה, יעזור למצוא להם בית חדש. גם כאלה שכתב הכל, אף אחד קורא את זה היום, אף אחד רוצה את זה. האמריקאים קונים את זה שהייתי בפרנקפורט עכשיו, שהם קונים את זה במטר, רק לשים את זה בתוך המדפים, שזה נראה כאילו איש מאוד מאוד תרבותי והכל, אפילו שהם לא יודעים מה כתוב פה, אבל זה נראה יפה. אז מה אני מציע לך? אתה צריך פשוט לבוא חלק, שאפשר לפחות לנסות למצוא את אלה שנראים יפה, כי גם בלזק אף אחד קורא. כל אלה לא מעניינים. לא, ממש. אף אחד קורא את זה כל היום. מה זה? ביבי שלי, נק ביבי שקישית את ביבי שם כל הכסף. שזה אומר? זה ההיסטוריה של העם היהודי. אתה היית קורא את זה? דוסטויבסקי. כן, אבל רק את החצי. יש אנשים שקוראים ניטשה, אבל לא באותיות כאלה. רק אחד קורא את זה כבר, נכון? כלומר, כן. אגב, לאן הלכו הספרים האלה? הם לא נוסעים לקריית שמונה. לא, הם... אחרי שאף אחד לא רצה אותם, הם פשוט נשארו בארגזים, והם איפשהו אצלי בתוך אחד ה...
מרתפים מחכים שנמצא את המקום שיקבל אותם בצורה הכי טובה. אבל פתאום נופלת עליך ירושה שבעצם באמת אף אחד רוצה אותה, ואתה לא יודע מה לעשות איתה. יש מעבר לספרים כמובן, המכתבים, הסיפורים, המשפחה עצמה, מה שקרה במשפחה עצמה. תראה, בעצם רק אחרי שהתחלתי לגלות את כל הדברים שהתגלגלו לידיים שלי, הבנתי כמה בעצם אני לא יודע, כמה בעצם אף פעם לא שאלתי ואף פעם לא דיברו אצלנו. זה מין תחושה כזו שאתה חי עם משפחה, אתה פתאום מסתכל ואתה אומר, אתה בעצם חי עם משפחה שאין לה עבר בכלל, שאנחנו חיים בהווה. בעצם הסרט לאט לאט, שהוא מתגלגל אחרי העלילה והגילויים, וזה סוחף אותי ואת בני המשפחה, בעיקר את אמא שלי, בעצם מסתכל על כל העניין הזה של הדור הראשון, שזה סבא וסבתא שלי, והדור השני, שזו אמא שלי, והדור השלישי, שזה אני, ואני חושב במבט קצת מפתיע, אבל נקודת ההתחלה, אנחנו ממש לא יודעים כלום. והרבה אנשים שרואים את הסרט הזה, דבר ראשון שהם אומרים לי, אתה יודע, גם אני לא יודע כלום על סבא וסבתא שלי. אפילו כמובן זה היה הדור הזה שהניתוק היה גדול מאוד, גם השפה, גם התרבות, גם הארץ, היבשת, והם כלומר דברים כל כך רחוקים, וכמובן התקופה הזאת, השואה שהפרידה אותנו בצורה כל כך אכזרית מהעבר של אבא ואמא, סבא וסבתא, דבר דומה קרה לי כמובן גם לי עם המכתבים של ההורים שכתבו לקרוביהם בגרמניה וניסו לשכנע אותם לבוא לארץ ולא הצליחו, מכתבים שממש שוברים את הלב. תודה לך, איפה הסרט מיוצג? הסרט יתחיל להיות מוצג בספטמבר בסינמטק תל אביב, אחרי הקרנות עכשיו בירושלים שהיו פשוט סולד אאוט ומפוצצות, היה ממש דרישה, והסרט יתחיל להיות מוקרן בספטמבר כמו שאמרתי. הוא גם נרכש להפצה בגרמניה, הוא התחיל בסתיו להיות מופץ בגרמניה. אז בהצלחה. בפסים בתק תל אביב, יוקרן בכל הארץ. תודה לך ארנון והרבה הצלחה. תודה רבה, ראה יותר.